אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו כאן בשוק הכרמל בתל אביב. הפסקנו לחכות לסקרים, לכל מיני עניינים. אנחנו רוצים להגיע אל העם ולדעת מה העם חושב באמת. לא סתם שיגידו לנו וזה משתנה כל 5 דקות. נגיע לעם, משאל עם אמיתי, ונשאל אותו מה קורה, מה הוא חושב, מה הוא מרגיש, מה המצב, שיסביר, שינמק, ושיתן לנו ציונים, שנדע באמת מה מצבנו. אני כאן עם אמנון, יקירי, מה שלומך, אמנון? וואלה, ברוך השם, הכל נחמד, ברוך השם, שלא יותר גרוע. אמנון טובי, נכון? נכון, אמנון טובי. אבא של אסי טובי! שחקן הכדורגל הכי טוב בעולם. מה שלומך? בסדר, תודה לאל. כל זמן שאנחנו חיים וקמים בבוקר, הכל טוב. מעולה, אז תקשיב לי, אמנון, נורא פשוט, יש לנו משאל ברור, אני חייב לדעת מה קורה בעם. ואני מתחיל איתך כראשון בראשונים. מה הציון שאתה יכול לתת לממשלה? בתפקוד שלה במלחמה בקורונה. אני אגיד לך את האמת, בהתחלת הקורונה הייתי נותן להם ציון 10. לא, יש או 1 או 2 או 3 או 5. זה אומר 1 זה גרוע מאוד, 2 גרוע, 3 בינוני, 4 טוב, 5 טוב מאוד. אז בקורונה בהתחלה, איך שהתחילה הקורונה ואיך שהתנהלה הממשלה, התנהלה יחד עם משרד הבריאות, נתתי להם מהלב שלי 5 נקודות. טוב מאוד. טוב מאוד. עכשיו היום, אחרי שזה נהיה משחק כבר אגו, זה כבר לא כל אחד שהם, אחד רוצה לקבל את כל התהילה של הזהו, של המחלה הזאת, ומרוב שזה נהיה ככה, המחלה פרצה יותר גבוה. אז מה הציון? הציון שלהם עכשיו 2. משמע לא טוב, בטח לא טוב. גרוע זה אחד. אז לא טוב, למה לא טוב? כי הם לא מתפקדים נכון כמו פעם. בדיוק, זה מה שקרה. הם לא משתלטים על כל התחלואה הזאת, על כל המגפה המזוגגת הזאת שבאה עלינו. עכשיו הם לא משתלטים. בהתחלה השתלטו. עכשיו נהיה משחק אגו. כל אחד רוצה לקחת התהילה. לא הצבא יעבוד, רק משרד הבריאות. משרד הבריאות רק אנחנו. לא רוצים מלל, לא רוצים מלל. אתה מבין מה קורה? ומרוב ההזנחה הזאת, היום אנחנו נמצאים מעל אלף איש כל יום חולים בקורונה. עד מתי? מתי נגיע? ותגיד לי, וראש הממשלה באופן ספציפי, מה, איזה ציון? יש לו ירידה, ירידה, פעם יש לו ירידה. הוא, נראה לי שהוא כאילו התקפל, לא מעניין אותו כל כך. כן. התקפל, אתה אומר שהמצבה לא? מצבה, הוא רואה, תראה, כשראש היה טוב, אז הוא כל יום היה בטלוויזיה. כל יום היה בטלוויזיה, שעה 8, מתי שכל האנשים יושבים לראות חדשות, הופיע ראש הממשלה. למה? הוא השתלט פחות או יותר על המחלה הזאת. היום, שהמצב נהיה קטסטרופלי, יותר גרוע מה שהיה בהתחלה, יותר גרוע מה שהיה בהתחלת הקורונה. אז הם לא ידעו מה זה. עכשיו הם יודעים מה זה, ונהיה פי 2 חולים. וזה המצב. עכשיו זהו, אתה רואה איך המשק נראה, אתה רואה איך יש את כל, יש אנשים שבאמת צריכים לעזור להם. אתה לא יכול להזניח את המדינה, אתה לקחת מהמדינה, מכל האנשים כסף, תן להם, אל תשאיר אותם ככה. מה, אתה משאיר אותם לגבוע ללחם? מה זה? זה לא... ראש הממשלה וביבי כרגע לא טוב. לא טוב, לא טוב, לא טוב. גם זאת, איך קוראים לה, רצה להשתלט לבד. ולא נתנו לה, סדצקי, אתה מבין? אז היא ראתה ששמים לה רגליים, פרשה, לא יודע מה הולך שם. יש משהו לא בסדר בכל ההתנהלות של הממשלה בנוגע לקורונה של עכשיו. המצב הכלכלי? המצב הכלכלי גרוע, רואים את זה במשק. אתה פה נמצא בשוק הכרמל, לא? תראה את האנשים, יש אנשים בכלל, לא צריך פה לא מרווחים, ולא צריך, אין אנשים בכלל, כל מרווח זה אחד מהשני 10 מטר. אז מה, אז שוק הכרמל שהוא שוק פתוח, שאין סיכוי להדבקה, אנשים לא אשמים שאנשים לא יוצאים לקנות. אנחנו לא אשמים, זה הממשלה לא אשמה שלא יוצאים לקנות. הפחדה שיש בטלה בזה, כל יום הפחדה של האנשים. האנשים מפחדים פתאום. אבל מה ביבי אשם שאתה מפחד? מה ביבי אשם? ביבי שהוא לא התנהל יפה בפעם הזאת, בעלייה האחרונה. הקורונה שעלתה עכשיו, המקרה השני, לא התנהלות שום דבר, לא שר האוצר החדש נראה לי בובה, לא מבין, לא משמאלו ולא ממינו. הוא לא יודע איך להתנהל, הוא לא יודע איך לעזור לאנשים. אני מקווה שזה בסוף יהיה טוב, אני רק מקווה. שאלה שנייה, בסדר? ואחרונה,
מה דעתך על החוק של בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת החדש, שצריך לחקור ניגודי עניינים של שופטים בישראל? טוב, זה פה יש באמת בעיה, ניגודי העניינים של שופטים בישראל, זה לא מהיום, זה מאז ברק, איך קוראים לו ברק, לא? הוא היה, כל אחד מכניס את מי שהוא רוצה, כל מהמשפחה, כל זה, וזה מתנהל בצורה כזאת כל הזמן. אתה בעד החוק של בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת, שצריך לחקור עכשיו ניגודי עניינים של שופטים בישראל? בדיוק כך, כן, צריך לחקור, צריך לחקור, צריך לעשות סוף לכל ההתנהלות הזו. זה לא יכול להיות איפה ואיפה במשרד הזה. אתה יודע, אומרים שזה ירוס את הדמוקרטיה, שזה נגד השופטים, זה לא טוב לעם ישראל. כל העניין, איזה דמוקרטיה? למה בבית משפט יש דמוקרטיה? אנחנו רואים איך מתנהל בבית המשפט, איך אנחנו רואים את זה בדיוק. זה שמור לי ושמור לך יש להם, וזה לא מתאים במדינת ישראל. אנחנו גם תראה את ההתנהגות, אתה רואה את זה בין ספרדים לבין אשכנזים לבין, אתה רואה את זה בפירוש גם בבתי המשפט, איך מתנהגים אליהם ואיך מתנהגים אחרת. אתה אומר כרגע, המערכת המשפטית לדעתך היא כבר, איך אומרים, מקולקלת. מקולקלת כבר הרבה זמן, המערכת המשפטית, מקולקלת הרבה זמן. אם פועלים נגדה בעיניך זה טוב לך. צריך לרסן, צריך שיהיה, זהו, לא יהיה איפה ואיפה. אם צריך לחקור, אז שיחקרו עד הסוף, לא משנה מי זה. שיחקרו ויפתחו את התיקים ויפתחו את זה, לא חשוב מה, תגלו מה שצריך לגלות, ולא זה לסגור לו, זה לא היה וזה כן היה וזה התיק נסגר ובית המשפט. אם טוענים שזה מלחמה עכשיו נגד מערכת המשפט, אתה לא נבהל? לא, בהחלט לא, זה כבר היה צפוי, זה היה צפוי. תראה, אם לא היה עכשיו האחדות הזאת, אז אני מאמין שהיה נבחר הליכוד, היועץ המשפטי היה מתפטר. כן, אה? בטח, היה מתפטר. הוא, תראה, יש בו גם הרבה, לא רוצה להתבטאות לא יפה, אבל יש הרבה עליו סירחון, לפי מה שאני מבין. הבנתי. טוב, מר אמנון טובי, אני מאחל לך הצלחה, הרבה פרנסה, הרבה שפע, שהקורונה תפסיק כבר ונחזור לחיי שגרה. בדיוק, אני אמר, רק שיבוא ביבי לשוק הכרמל וראה איך אנחנו עובדים. תזמין אותו, תזמין את כולם. תזמין את כל מערכת, את כל הממשלה, שיבוא יראו איך נראה שוק הכרמל, שהיה שפע של אנשים, ואיך הוא נראה עכשיו. היו באים בכמויות, עכשיו באים ביחידים. כל אחד מפחד, לא יודע איזה פחד נכנס להם לצאת מהבית בכלל. בקיצור, יאללה, אנחנו נזמין את כולכם, אמנון מזמין אתכם לשוק הכרמל, לשרים, חברי כנסת, בטח ביבי, ראש הממשלה, שלא יבואו לפה. תראה, בשוק הכרמל, סחורה הכי יפה בארץ. זה בטוח. ואין את זה לא ברשתות השיווק ולא באף מקום אחר. שוק הכרמל הוא מספר אחד. וכשעכשיו שאין תיירים, יש לנו גם בעיה. התיירות, כשהיה תייר בא לישראל, קודם כל הוא רוצה לדעת איפה זה שוק הכרמל, לא מעניין אותו שום דבר. קודם כל זה שוק הכרמל, האטרקציה הכי גדולה בשבילה עם שוק הכרמל. אנחנו נבוא עכשיו במקום התיירים למלא את שוק הכרמל, הלוואי. הלוואי. בלי פחד. הלוואי שיבואו. שיבואו הישראלים בלי פחד וינהלו לנו את המשק קצת. תודה רבה אמנון, תודה רבה, כל הכבוד לך, איזה יופי. אנחנו נחשוב עכשיו לעוד חבר יקר שרוצה לדבר איתנו, קלח לך את המיקרופון, תחזיק קרוב, מה שלומך? אני מכיר אותך כי פעם נתתי לך מסעדה בבן יהודה, מסעדה איטלקית, והייתי אוכל אצלך הרבה. נכון, אצל אמא שלי, פיורלה. נכון, פיורלה. לפני שנה שיכולתי לאכול מחלים כאלה. אבל דרך אגב, אחרי זה נהייתה כשרה? ברוך השם, ברוך השם. מה שלומך יקירי? מה המצב? אישית ובריאותית, ברוך השם. כללית? כללית, קצת מדוכא. מה, יש לך פה חנות, אני רואה, נכון? כן, חנות שבדיוק אנחנו מתלבטים אם לסגור או לא. למה? כי המצב מאוד מאוד קשה. אני לא מזלזל חס בווירוס ובקורונה והכל, אבל המצב הכלכלי זה המצב באמת קשה. יש לי שיחות באיטליה כל יום, והם כל הזמן מדברים על המצב שם, ואיך הסתכלו עלינו בהתחלה, ודיברו בהרצה. בהרצה, ממש הרצה. ופתאום אנחנו בעיניהם אומרים באיטליה כל יום בחדשות, מה לא צריך לעשות, זה מה שקורה בישראל. ותשמע, המצב הכלכלי בסופו של דבר, זה הבעיה הקשה. עוד שאלה קטנה יש לשאול אותך, שתי שאלות על המצב, אני רוצה לתת ציונים, אבל תנמק למה הציון שאתה נותן כמובן. איך לדעתך, מ-1 עד 5,
הממשלה מתפקדת בניהול משבר הקורונה. אחד, זה גרוע מאוד. שתיים, זה לא טוב. שלוש, זה בינוני. ארבע, זה טוב. חמש, טוב מאוד. אוקיי. אני רוצה להגיד קודם כל שהתשובה שלי תהיה עניינית, בלי עניינים פוליטיים. אני, זה ממש לא עניין שלי. לא, אנחנו לא פוליטיים, אנחנו נכון מתכלס. העניין זה שכרגע המצב זה פשוט קטסטרופלי, זה אחד. המצב קשה מאוד. אבל הממשלה, לא המצב, הממשלה איך היא מתפקדת. הממשלה לא מתפקדת. אני לא מתחיל עכשיו לדבר עם אנשים, יש להם עניינים של מלחמות, למי צריך לתת או מי לא צריך לתת. שורה תחתונה, הממשלה גרוע מאוד? גרוע מאוד, אין שום דבר, אין. אנשים מפחדים לצאת ברחוב. אנשים לא מסובבים, תסובב פה בשוק, אנשים לא מסובבים, אנשים לא מוצאים כסף, אנשים לא יודעים מה יקרה מחר. אני רואה את האנשים, אני רואה קניות. נו, ואתה רואה קניות, תראה את האנשים, קודם כל מי יוצא, תראה למי שיש ביד משהו שהם קונים. לא קונים, אנשים לא קונים, השוק הקרמה זה נהיה מעבר מהים לאלמבי. בכלל אנשים לא קונים. תסתכל פה, כל הבעל הביתים, כולם יושבים, הם עובדים, אז יוצאים כדי לצאת מהבית, כי להיות בסגר זה גם מנטלי, זה פשוט, זה כבר הופך להיות לדיכאון. אבל מה הממשלה שמה שאנשים לא יוצאים ולא קונים? תראה, קודם כל, אני לא כלכלן גדול, לי סך הכל יש תואר שני בכימיה, אבל העניין זה שכלכלה, אם לאנשים אין כסף להוציא, אז הם פשוט, הכלכלה לא מתחילה. אז הם נכשלו בכלכלה, או נכשלו בניהול משבר הקורונה הרפואי? זה השני דברים יחד, כי בגלל הקורונה, אז אנשים לא עבדו, אבל אם אין להם כסף להוציא, אז מה לי משנה אם אני אהיה פתוח או לא פתוח? אני מוכר סנדוויץ' ב-30 שקל. לא מוכר סנדוויץ' או מסעדה גורמה ב-300 שקל. 30 שקל. ולא קונים. אנשים אומרים לי, אין לי. אתמול אחד אמר לי, אתה יכול לעשות לי ב-25? תקשיב, אנשים מתווכחים על 5 שקלים. תבין, אני בתור עצמאי, אני בא לשליטה. אני קיבלתי מהתחלת הזה 4,000 שקל. 4,000 שקל. עכשיו, יש לי עסק, יש לי עובדים, יש לי... מה אני יכול לעשות עם 4,000 שקל? אז מה, כשאני אלך לקנות, אני לא אתחיל לחשוב מה לקנות, מה לא לקנות? בגדים, עניינים. אתה אומר שאנחנו בגלגל לא טוב. זה גלגל שזה לא נגמר. אם אנשים אין להם כסף, למה בחוץ לארץ כל הזמן בגרמניה או בארצות הברית נותנים כסף? זה לא ששם האנשים או הממשלות אוהבים להוציא כסף. פשוט מבינים שאם לאנשים יהיה כסף, אנשים יקנו, והגלגל יתחיל עוד פעם להסתובב. במצב כזה, כל אחד באולט, אף אחד לא עושה שום דבר, אף אחד לא יודע כמה יש להם, לא יודעים לכמה זמן זה יהיה ככה. אתה יודע להגיד לי, היום חבר שלי אומר שבאיטליה בחדשות אמרו שלפחות ל8 חודשים זה יהיה ככה. אני לא יודע הכסף שחסכתי עד היום לכמה זמן זה יהיה. אז אני פשוט לא יודע מה לעשות. קיצור, לא טוב, גרוע מאוד. המצב, ניהול המשבר הקורונה בידי הממשלה הוא גרוע מאוד. שאלה אחרונה, מהר כנסה לסיים איתך. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' הציע חוק לחקור את ניגודי העניינים של השופטים בישראל. תראה, אני... אתה בעד? אני בעד. לחקור את ניגודי העניינים של השופטים בישראל. אני חושב, כן. כי אני, סמוטריץ' אני לא מת עליו באופן כללי. אבל הצעת חוק היא נכונה. אבל הוא אמר דבר נכון. ברגע שהשופטים בעצמם לא מכירים בכלל באפשרות שיש בעיה כזאת, אז זה אומר שיש בעיה. אז אתה אומר, זה טוב, אתה מצביע בעד. אני אומר שצריך לעשות משהו שיחקור ויעצור את הניגוד אינטרסים, כי אנחנו רואים שכל הזמן אנשים יש להם... אבל אם זה, אומרים לי, זה נגד הדמוקרטיה, אתה רואה את מערכת המשפט, זה קודש הקודשים של עם ישראל. הכל צריך להיות במידה. זה כמו העניין של חוק עקיפת בית משפט עליון. צריך לעשות במידה מסוימת, אם מספר חברי כנסת לא 61, צריך להיות 70, 68, מה שלא יהיה, אבל אם יש בעיה, צריך לטפל. אני מודה לך מעומק הלב, אתה דיברת יפה, שתהיה, תיגמר המגפה, שחזרו לקנות, ונבוא לקנות, ונחזור, נחזיר את הכלכלה, אמן. אז פיצה שוק, תבואו. פיצה שוק, כמובן, ואנחנו הולכים לפרסמות קצת קצרות, להפסקה, יש פה עוד אנשים שרוצים לדבר, לתת לנו ציונים, להגיד מה העם חושב, משאל העם, עוד כמה שניות חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בערוץ 20, בשידור מתוך שוק הכרמל בתל אביב. אנחנו עם העם במשאל עם אמיתי, ישיר, בלי מתווכים, בלי מספרים. שומעים במו אוזנינו מה העם חושב על המצב, על החוקים, על כל סדרי היום. כל פעם הדברים הבוערים של היום, אנחנו רוצים לדעת
מה העם חושב על זה? אז איתי נמצא עכשיו, תציג את עצמך יקירי. אריאל חביב. אריאל חביב, שוק הכרמל, פה במקום הזה, בר אוכל. עוד מקום למטה שנקרא שוק שוקה. שוק שוקה? אתר יש לך הרבה מקומות בשוק הכרמל. יש, כן, השוק הוא שוק טוב. יש עבודה? היום או באופן כללי? היום, אכפת לי, בא אצלי 40 שנה. היום אין עבודה, מצב קשה, לא פשוט. מה זה אומר קשה? לא קונים? אין אנשים, קודם כל אין תיירים, השוק היום נהיה מעין מקום עלייה לרגל לתיירים, כל תייר שנכנס לתל אביב. עכשיו לא. אין תיירים, אז חסר 60-70% מהפוטנציאל. והישראלים לא באים גם? ישראלים אין להם כסף. אשכרה ככה. אין היום כסף ולא יודעים אם מחר יהיה כסף, אז נזהרים באיך להוציא את הכסף. הבנתי, אני מבין אותך. ואני חושב שאתה שאלות עכשיו ענייניות לגבי המצב, תנו לעבור, יש פה אנשים זועקים, זועקים. אדוני, מה שלומך צדיק? אולי רוצה גם כדי לדבר איתנו. יש פה שאלה חשובה. יש פה שאלה חשובה. זה מה, זה הקסם. זה הקסם, זה הקסם. תשמע יקירי, יש פה שאלה מאוד חשובה. יש לה 5 ציונים. ציון 1 גרוע מאוד, 2 לא טוב, 3 בינוני, 4 טוב, 5 טוב מאוד. ואתה נותן ציון ומנמק. אנחנו רושמים ועושים שקלול בסוף. עד עכשיו היה לנו פה פעם אחת מישהו נתן לנו ציון 2 שזה גרוע, אחד נתן גרוע מאוד שזה 1, קיבל 3, מה שנקרא, הציון כרגע על הממשלה מתפקדת. מה לדעתך הציון לגבי הממשלה לגבי תפקוד ניהולה במשבר הקורונה? זה מורכב. קודם כל ציון, קודם כל תחיל עם ציון ואז תנמק. צריך לפרק את זה, כי יש בזה צעד שהוא בריאותי, יש בזה צעד שהוא כלכלי. מה הבריאותי? אני חושב שבבריאותי הממשלה במשבר הראשון תפקדה טוב מאוד. 5. תפקדה טוב מאוד, סגרה, היינו מדינה בלי מדבקים, כמעט בלי חולים, כמעט בלי מתים. הסתכלו עלינו מכל העולם, יפה. לאורך כל ההיסטוריה. יפה, הפעם. אבל מהצד הכלכלי, המדינה לא נתנה ביטחון לאנשים, זאת אומרת... היו אבל פעימות, פעימה ראשונה, שנייה, שלישית, לא הלך. כן, אני מאמין שחלק קיבלו, חלק פחות קיבלו, אבל אנשים לא הרגישו ביטחון. ואז החליטו שאם אין ביטחון ואין כסף, אז צריך ללכת לעבוד. וברגע שהלכו לעבוד, אז נוצר הגל השני. זאת אומרת, המדינה תפקדה טוב מאוד בגל הראשון מבחינה בריאותית. מבחינה כלכלית לא יצרה ביטחון ולא נתנה... אז מה בינוני? לא טוב. לא טוב. לא טוב. אז 2, 2 ו-5 ו-7, 3.5. בוא נדבר על הגל הזה אבל, על הגל השני. הגל הזה הוא נגזרת של הגל הראשון, של התפקוד הכלכלי בגל הראשון. זאת אומרת, לא תפקדו טוב. אנשים היו חייבים לצאת לעבוד, יצאו לעבוד, נוצרה שרשרת הדבקה. אז מה עכשיו? כמה אתה נותן? עכשיו קשה מאוד לטפל בצד הבריאותי. עכשיו אני עדיין לא יכול לתת ציון. כן עדיין תוצאות. יש איזושהי... מה זה, כל יום 1,000 נדבקים, זה לא תוצאות? זה תוצאות יותר שלנו, הציבור. לא קשור לממשלה. אנחנו לא שמרנו על הכללים, לא שמנו מסכות, לא התנהלנו כמו שצריך. אז אנחנו בעצם סוג של אשמים, בגלל שהממשלה שלחה אותנו החוצה. והצד הכלכלי, עכשיו היום, היום הצד הכלכלי? אני חושב שהממשלה עכשיו מבינה וקצת משחררת, והכספים קצת מתחילים להגיע. פשוט לקח קצת זמן. הכספים מתחילים להגיע. אז תן לי ציון כללי על הכל, נו, תעזור לי. הכל בסך הכל. בין 1 ל-5. אני חושב שהמצב גרוע. 2. מצב גרוע. לא גרוע מאוד, 2. לא טוב. אני חושב שהיום אין מגפה, המגפה לא קוראים לקורונה, אלא כסף. מגפת הכלכלה. מגפת הכלכלה. חד משמעית. זה הבעיה האמיתית שיש לנו עכשיו? היום זאת הבעיה, חד משמעית הבעיה האמיתית. אנשים פחות, כאילו יש המון נדבקים, אבל יש מעט מאוד חולים. זאת אומרת, הכמויות נדבקים, היא נגזרת של כמות הולכת ועולה של בדיקות. באחוזים נראה לי שזה דומה למה שהיה. אם דגמו 1,000 איש ומצאו 20 חולים, והיום דוגמים 20,000 איש, אז יש פי 20 חולים נדבקים יותר נכון. אבל אני חושב שזה בסופו של דבר זה יימדד בכמות החולים, המונשמים והמתים. אתה אומר, אבל הכיוון לא מזהיר, אתה ירד, הציון ירד. הציון ירד בגלל שאין אופק כלכלי. אם יהיה אופק כלכלי ומענקים, אתה אומר, המצב ילך וישתפר. אני מאמין שכן, אני מבין שזה קורה יותר. כאילו, לקח זמן,
וזה מתחיל להשתפר. ואז המצב יעלה, המצב של הממשלה יעלה. אבל יש בעיה אחרת. זאת אומרת, המענקים שיתנו היום הם על הבעיות שהיו אז. והמשק נכנס לבעיות קדימה. וצריך אותם לפתור מחדש. זאת אומרת, מה שהיה ומענקים שיקבלו הם על הבעיות שהיו אחורה, והמשק נכנס למנגון. אז מה יהיה אתה אומר על הבעיות שהיו עכשיו? צריך עוד מענקים בעתיד. אז לכן אומרים, יש להם מערכת רעיונית כזו, יש להם איזו הצעה כלכלית, מין תשובה עסקית, מה שנקרא, שאנחנו הולך לחצי שנה, שאנחנו בעצם נפתור את המצב לא רק לחודש הזה, נעשה מהלך עסקי, עזרה כלכלית, מענק לחצי שנה לכולם. מה אתה אומר על זה? אני חושב שלפחות חצי שנה. אני חושב שנוצר מצב, מעבר לעצמאים, היום תהיה בעיה, שלעצמאי יש בעיה, גם לשכיר יש בעיה. כי עצמאי בעצם הוא זה שמעסיק את השכיר, מעבר למוסדות הציבור. היום הממשלה בנתה איזה מודל כזה שנקרא חל"ת, ובעצם מה קרה? השכיר הלך הביתה, קיבל כסף מהמדינה, אבל הוא איבד את הקשר עם העצמאי. העצמאי עכשיו יודע לחיות בלעדיו, והסיכויים שהוא יחזיר אותו תלושים. אז במקום לתת חל"ת ודמי אבטלה לשכיר, היה צריך לתת לו דמי עבודה, להשאיר אותו במקום העבודה ולשלם לו כסף, ואז הוא שומר על קשר רציף עם מקום העבודה. יפה מאוד, יפה, אהבתי את זה, אהבתי את זה. לשלם לו רק אם הוא נחשב עצמאי, הבעלים לא צריך לשלם לו, לא צריך להעסיק אותו. אנחנו מעסיקים לך אותו. אנחנו מעסיקים לך אותו, הוא שומר על המקום עבודה. כל הכבוד. שומר על הקשר עם המעסיק. כי היום העובדים שלי בחל"ת 3 חודשים. למדתי לחיות בלעדיהם. קל לי יותר מבחינה כלכלית להיות בלעדיהם. גם אתה לא יכול, אין לך גם כסף להוציא גם עכשיו. אז המדינה, במקום לשלם להם שהם יושבים בבית, אתה צריכה לשלם להם שהם עובדים בעסק. יפה, אני אוהב את הרעיון הזה, זה רעיון ממש נהדר. עכשיו שאלה חדשה, אנחנו רוצים לבדוק אצלך גם, כי זה גם עכשיו, מה שנקרא, בוער מאוד, בימים האחרונים. מה דעתך על הצעת החוק של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שצריך לחקור את ניגודי העניינים של השופטים בישראל? זה מורכב. הכל החיים מורכבים. כן, אני חושב שבסופו של דבר לכל מקום שאתה הולך אתה מביא איתך את העולם האישי שלך. גם אם אתה שופט בבית המשפט העליון, בסופו של דבר ההחלטות שלך באות מהמקום האישי שלך. זאת אומרת, אתה יכול להבין את החוק ואתה יכול להכיר את החוק ואתה יכול להתמצא בחוק. אבל איזה... אתה נגוע. אני לא יודע אם קורא לזה נגוע, אבל אתה בא עם משהו אישי שלך שהוא בעצם... נותן לך את ההחלטה הסופית, מביא אותך להחלטה הסופית. אני לא יודע אם לקרוא לזה ניגודי עניינים, אבל אני חושב שצריכה להיות הפרדה יותר ברורה ויותר נכונה בין הרשות המחוקקת והרשות המבצעת, ואני חושב שבית המשפט העליון צריך להיות מישהו ששומר ולא מחליט ולא הופך את המדינה הפכה להיות מדינה שבית המשפט העליון הוא יותר מדי חשוב בהחלטות שלו. הוא צריך להיות חשוב. אז לפי מה שאתה אומר, אני מבין שאתה בעד ההצעה של סמוטריץ' לחקור את השופטים שיש להם ניגודי עניינים. אני לא יודע מאיפה זה בא לו. אתה יודע מאיפה זה בא לו. אני חושב שצריכה להיות הפרדה ברורה. אני חושב שהממשלה מחוקקת חוקים כי היא מבינה מה זה לחוקק חוקים. והשופטים זה לא תפקיד שלהם. תפקיד שלהם זה לבדוק מלמעלה שהכל מתנהל כמו שצריך. אז אתה בעד החוק, אני חושב שאתה בעד. אתה אומר לי בעצם שאתה בעד. אני לא יודע מאיפה הוא בדיוק בא. עזוב, השורה התחתונה, ההצעה יצאה, עזוב מאיפה הוא בא. אני חושב שכן, צריכה להיות החלטה ברורה, צריכה להיות רשות מחוקקת, רשות מבצעת, הכנסת היא הכנסת, בית משפט. אבל יגידו לך, שמע, נגד הדמוקרטיה, אתה חוקר את השופטים, אתה תעוס את מערכת המשפט, זה הלב ליבה, זה הדביר של עם ישראל. אני אומר, אולי לא צריך לחקור את השופטים, אבל צריך לעשות כאילו קו ברור בין מה הם יכולים ומה הם לא יכולים. לחקור אני לא חושב שזה נכון, זה יפגע בכוח ובאמון של הציבור במערכת. אני חושב שלא צריך לפגוע בה. היא חשובה. אבל כן צריך לעשות משהו. אבל צריך לעשות משהו. טויקי, גם וגם הבאת לנו תשובות נהדרות. מה המצב פה? אתה אומר שאתה צריך ככה לקרוא להם? בואו, יש אוכל על האש. אין למי לקרוא. לא, תגזים, אני רואה פה אנשים קצת, לא? מה, זה לא הולכים? לפני 3 ימים החליטו שנתנו איזושהי הגבלה של 20 איש בחוץ בפנים ו-30 איש בחוץ. כן, זה יסתדר עכשיו, תסתדרו את זה. תסתדרו לי, איך תסתדר עם זה? אמרתי לה, אין 30 איש. ואין 30 איש. אין 30 איש בחוץ. תסתכל. אין לך בעיה עם זה, אתה אומר. שווה לך לפתור בשביל 5, 4, 7 אנשים? לא. לא.
אבל חודש שעבר יחסית היה נורמלי, חודש שישי היה נורמלי, וחשבנו שהמגמה תישאר נורמלית, לא ציפינו ליותר מדי, אבל חשבנו שזה יישאר באיזשהו מקום נורמלי, ובחודש שביעי יש צניחה, צניחה, לא צניחה, התרסקות. ממש. ועכשיו, כן, עכשיו אנחנו בוחנים את זה, כאילו, אם כדאי או לא כדאי. שמע, צריך לעשות פה איזה מהלך, אם לא אנחנו בצרה, נכון? אני חושב שגם אם הממשלה תיתן כסף, זה לא הפתרון. הפתרון הוא להניע את המשק, לתת לאנשים יותר חופש, חופש כלכלי לצרוך. ברגע שהוא צורך אצלי, אז אני צורך אצלך. ברגע שאני צורך אצלך... אז מה, אולי להוריד מיסים מקניות? אני חושב שלתת איזה סוג של ביטחון קדימה. כי אם אתה תוריד לי עכשיו מיסים, ואני יודע שעוד חודש המצב לא ישתפר, אני עדיין אשמור על הכסף. אני צריך לדעת שקדימה יהיה לי טוב יותר. ואז אני יכול לבנות את ה... את ה... את ההוצאות שלי קדימה. יפה. יפה מאוד. טוב, יקירי, אני מאוד מודה לך. מכירך הצלחה גדולה, שתמשיך למכור כמה שיותר. יש לך שם איזה עובדת שרצה לדבר איתנו, לא? היא רצה לבוא? היא ביישנית. היא ביישנית? היא ביישנית. היא תשמע, היא ביישנית. אז מה אנחנו? מה נגיד אנחנו? אתה עברת אלפים, עבוד עולות. אני ראיתי פה כמה אנשים קצת כועסים, אתה יודע? אני לא חושב שצריך לקרוץ. מה? אני לא חושב שצריך לקרוץ. יש פה מצב שהוא לא רק אצלנו. הוא מצב עולמי. יכול להיות שיש מקומות שמטפלים בזה טוב יותר, ואצלנו אולי מטפלים בזה פחות טוב. אני חושב שאני באופן אישי אין לי שום דבר נגד ה... נגד הביצועים של רשות המיסים או המדינה. אני חושב ש... רק שיתנו יותר, שיעבירו יותר. אתם לא חילקו לנו, אתה יודע כמה לא חילקו לנו? היה 100 מיליארד צריך להעביר, כמעט 15 מיליארד נשארו בקופה ולא העבירו. כן, צריך להעביר אותם עד סוף יוני. כן, חלק קיבלו, חלק לא קיבלו. לא חשוב, אז זה שנשאר כסף בקופה זה אומר משהו לא טוב. משהו במערכת, משהו בפקידות, בצינורות של הפקידים לא עבר. אני חושב שמשהו בלוחות זמנים לא נכון. המנגנון הוא נכון, הביצוע, הלוחות זמנים של הביצוע הם לא נכונים. זאת אומרת, הרבה מאוד אנשים כאילו יקבלו את הכסף, או מתחילים לקבל, פשוט זה קצת מאוחר מדי לקראתנו. מי שבא חזק למשבר הזה, והביא כספים מהבית, לקח הלוואות, הביא מהמשפחה, הוא חי עד עכשיו, ועכשיו הוא מתחיל לקבל מהמדינה, אז הוא ישרוד את זה. אבל מי שלא היה לו את כל האחורה של בית, קצת רזרבות, קלות בבנקים, מסתבך. עכשיו מתחיל לקבל, וכבר לא יעזור. לא יעזור. נעזור לו, כי עכשיו אנחנו נכנסים לעוד נפילה. זאת אומרת, אנשים אמרו, תשמע, אני איך הסתכלתי על המשבר הזה? אמרתי, אוקיי, חזרנו לעבודה במאי, ספטמבר, המצב יחזור ל-80% ממה שהיה. אז בואו נבנה איזשהו מודל עלייה מתון, ובספטמבר נתחיל לבנות מודל עלייה נכון. אבל ככה, לא כך קרו הדברים. יפה. אז בעצם אתה נתת צ'קים, התחייבת לספטמבר, לקחת הלוואות ורצית להחזיר אותם בספטמבר, וספטמבר לא מגיע. לא יחזיר. לא מגיע. אלה שלקחו את ההלוואות לא יחזירו בספטמבר. אני מסכים איתך, יקירי, לחלק מהגדול מהדברים שלך, אבל טוב שאמרת אותם. הציל, אנחנו נשקל להיות בסוף התוכנית ונראה מה המצב של הממשלה, ובכלל של החוק של סמוטריץ', אם זה טוב או לא. אנחנו מודים לך מעומק הלב, יקירי. תודה שבאתם. אנחנו נוצא להפסקה קצרה של פרסמות, אנחנו נדבר פה עם הרבה אנשים, אז אל תלכו לשום מקום. תודה רבה. חזרתם לנו ערוץ 20 לחוקת בשוק הקרמל בתל אביב. לא מתווכים, אנחנו באים אל העם, אל כל גוונים והצבעים והאנשים, ורוצים לשאול אותם מה הם חושבים על המצב, לקבל סקר שלנו אמיתי, חי ונושם, ואז נגיד לכם בסוף היום מה המצב, איך זה באמת קורה, מה דעתנו, מה הציון הכללי, הסופי, שהעם נותן על תפקוד הממשלה במהלך הקורונה, במשבר הקורונה, בגל השני כבר אפשר לומר. אני כאן עם רונית, מה שלומך? טוב, תודה, מה שלומך? איזה כיף שדברת איתי, רונית. תקשיב, אנחנו רוצים לדעת אמיתי, אני לא רוצה לשמוע סקרים ולא שיגידו לי מה אמור, אני כבר לא מאמין לאף אחד. אני רוצה לשמוע באוזניים שלי. גם אני לא מאמינה לסקרים. גם אנחנו ביחד, בוא נדבר אנחנו. את מכנתי עוד אזרחית טובה שחיה בישראל. נכון. אני צריך ציון איך מתנהלת הממשלה במשבר הקורונה בגל השני. רגע, אחד זה גרוע מאוד, שתיים זה לא טוב, שלוש זה בינוני, ארבע זה טוב, חמש טוב מאוד. בינוני. בינוני, ותסביר לי למה.
אני אסביר לך, מכיוון שהם קצת מתעלמים מאיתנו, אנחנו כבר שקופים, הפכנו להיות אנשים שקופים. זה לא בגלל האמרה שצחי הנקבי או בגלל כאלה וכאלה דברים. ישנם באמת הרבה אנשים שלא עובדים ומסכנים, ויש להם, אני רואה את זה, אני עובדת בקהילה, אני עובדת בבית החולים בבריאות הנפש, נכנסת להמון בתים, מבקרת בהמון בתים, אני נאלצת גם להביא להם דברים הביתה, מה שלא היה קצת אחורה. הם גם לא יכולים לצאת החוצה, הם במצב כזה של יותר תלותיים אשר היו קודם. וזה אותנו מאלץ, כי אנשים שעובדים ומרוויחים את היום-יום בזה התפנו, מאלץ לעבוד יותר שעות, לא בתמורה, שהמדינה לא מסתכלת עלינו, ממש. אני ביבי, אני לא אתבייש להגיד, אני ביבי. אבל נראה לי שהוא קצת עייף, הוא קצת יותר שקוע בעצמו. אני מאוד אוהבת את ביבי. מאוד בעד ביבי. אבל מה ביבי ישם בנגיף? מה, הוא הביא נגיף לארץ? הוא לא הביא את הנגיף לארץ, הוא צריך לעזור לנו לצלוח. אז זה הצו הכלכלי, לא הבריאותי. את אומרת, המצב שלי זה שהוא לא מספיק תומך ועוזר לאנשים החלשים, אין פרנסה, אין כסף. יש פרנסה, אבל אין מספיק כסף. אתה יודע מה, אני כרגע נמצאת במהלך שיפוצים בבית שלי. ואנשים בוכים בטלוויזיה ואומרים, תקשיבו, אין לי כסף, אנשים גדולים עם אנשי עסקים, כן, אנחנו דברים על אנשי עסקים. וכשהגעתי לאיזשהו שלב, אני מגיעה, אז כשאני אומרת, אני רוצה לעשות חלון או שתיים בבית, מה הוא עונה לי? אנחנו עושים רק פרויקטים, אבל אתמול שלשום בכיתם בטלוויזיה. אתמול בכיתם בטלוויזיה. שאין לך כסף, הנה יש לכם הזדמנות להרוויח. יש לכם הזדמנות. פתאום אתם רוצים רק דברים גדולים. רק דברים גדולים. אז זאת אומרת שהמצב לא כזה גרוע כמו שנראה. לא כמו שגרוע, לכן אני אומרת, המדינה כן מטפלת, אבל עדיין היא צריכה להיכנס. לעובי הקורה. יותר עמוק. לכן בינוני, לא מספיק טוב, לא כזה גרוע, אבל צריך, יש מקום לשיפור. ישנו מקום גדול לשיפור. תראה, ביבי בוודאי שלא הביא את הקורונה, הוא לא הביא... זה עולמי, כן? זה עולמי, בוודאי, זה כלל עולמי. אני גם מדריכת טיולים במקצוע שלי, אז ככה שגם בזה אני כאילו אחרונה לחזור ואחרונה להיות שם. נכון, נכון. אני לא מתלוננת, ברוך השם, אנחנו עובדים בזה, אבל... מה את עושה עכשיו? אני עובדת בקהילה עם חולים בברית הנפש. ובעלך? בעלי עובד מפעל ים המלח. יפה, אנחנו לא נפגענו, חלילה, אנחנו לא בוכים, אנחנו בשביל האנשים החלשים יותר. הבנתי. אני לא באה חלילה ואומרת, אבל אתה יודע, זה כל כך פוגע כשאתה מרים טלפון לאנשים שבוכים בטלוויזיה וצורכים, אין לנו מה לאכול, אין לנו מה זה. אתה מתקשר, אתה מבקש מהם, בואו תקנו הצעת מחיר, תקשיב, ארבעה חלונות זה לפחות 30-40 אלף שקל. זה לא, מה בכלל? ולא רצו לקחת את זה? לא. למה? לא, אני לא יודעת. והגעתי הנה לתל אביב מבאר שבע, שהיא נקראת רחוקה, כדי לחפש בעל מקצוע שיעשה לי את העבודה. אני לא צוחקת, עודד. לא יכול להיות, אנשים, 30 אלף שקל זה הרבה כסף. אני בטוח, אני הייתי עושה לך את זה. בכיף. אבל תקשיב, זה באמת לא רציני, זה לא רק החלומות, זה עוד מספר דברים שאומרים, זה לא בשבילי וזה לא בשבילי, ואנחנו עובדים על פרויקטים, אנחנו... דחילק, אתם בכיתם אתמול בטלוויזיה. כן, צריך להתגמש. זאת אומרת, לא מתגמשים. ברור, זה לא עבודה של... אולי הם לא קולטים את המצב הגרוע, כמה הוא גרוע ומה הולך להיות. כנראה שהם רוצים לאכול יותר מדי, הם לא מסתכלים על הרעבים ועל החלשים. אני לא אומרת שהמקררים... אני בטוח שיש אנשים שבאמת אין להם, זה לא נורא, זה ספק. אבל עודד, להבדיל ממה שאנשים מראים בטלוויזיה, תקשיב, אני עובדת עם קהילה מאוד מאוד חלשה, מאוד חלשה. זה עדיין לא מגיע לרמות כאלה שצריך להגיד ארטיקים ומסטיקים וכאלה דברים. אתה יודע, מסתכלים על הבסיס, על מה לאכול, לא על מה להתפנק, לא על מה כאילו, הבן שלי לא אכל ארטיק או לא אכל זה, אז מה? אז גם הנכד שלי לא אכל ארטיק, הוא לא אכל לצאת החוצה ולאכול ארטיק. אתה אומר שהבסיס עוד קיים. הבסיס בוודאי שהוא עוד קיים. ביבי שמר עליו, הוא שמר איכשהו על ה... הוא נתן, הפריש פה ושם לאנשים. אנחנו עוד טוב, מה יגידו אנשים בטורקיה, שאין להם ביטוח לאומי, אין להם שום דבר, אין להם כלום שנוגע בהם. אבל אתה יודע, הרבה בגזרים כועסים עליו, האומנים שהם בחלק שלי, התיירים שאין להם פרנסה, שהם ממש שבורים. עודד, אני איתך, אני גם חלק מהאומנים, אני מדריכת טיולים, שזה המקצוע שאני מרוויחה פה הרבה כסף. אני לא רוצה, את אמרת, ואני לא הולך לשכנע לשנות את דעתך, אני מסבך את הדעה השנייה. אנחנו אחרונים לחזור, מה לעשות?
מה לעשות? זה אז החיים. אנחנו יכולים לאמץ, כמו שאמצו ביפן, את הטיסות בשמי הארץ. לאמץ את זה, ואתם יכולים לאמץ, איך אומרים, לבדר אנשים בכמות קטן. ב-20 איש, ל-20 איש. אל תשכח שיש גם אומנים שחצו את הקווים האדומים. שמה? או הסלב, שחצו את הקווים האדומים. מה זה אומר? שהם עשו מסיבות, חגגו. נכון. היו, בואו לא נדבר, זה ככה אומרים. שאלה שנייה ואחרונה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' המציא ושולר, יש לו את הצעת חוק, אולי מעניינת אותך, צריך לחקור את ניגודי העניינים של השופטים בישראל. צריך לחקור את השופטים, את הניגודי העניינים של השופטים. אני לא בעד. לא להתעסק בשביל... ממש לא, אני לא מתעסקת בסוגיה הזו. מערכת המשפט לא מתעסקים איתה. לא שלא מתעסקים איתה, אני מאמינה שהם עושים את הבת שלי אורח הדין, ואני מאמינה בדרך להיות אורח הדין, אני מאמינה שהם עושים את דרכם נאמנה. השופטים לא צריך לגעת בהם. אני לא חושבת שצריך לגעת בהם. לא להתעסק במערכת המשפט. לא, זה לא לא להתעסק, זה פשוט כאילו לצאת נגד בית המשפט ולעשות עליהום כזה ברחובות וכאלה דברים. אפשר, אתה יודע, להביע דעה בצורה לא יותר מדי קיצונית. עדיין הם חשובים לנו ושומר על הדמוקרטיה. הם חשובים לנו ולשמור על הדמוקרטיה שלנו. שמי, אני, רונית, כל מילה בסדר, אני מסכים איתך, אני רשמתי את כל התשובות, אנחנו נשקלל אותן בסוף, והיית נהדרת, ותודה רבה שדיברת איתנו. ותודה רבה שנפגשתי איתך. איזה כיף, זכינו. סיבית, אני כבר לשמור עוד בחורה שרוצה לדבר איתנו, ואני מודה לך, רונית, כל הכבוד. ובהצלחה עם החלונות, תהיה בעיה, תתקשרי אליי. אני, בלי נדר, אני אבוא לתקן את החלונות. ב-20,000 שקל, לא ב-30. אני אעשה לך הנחה. טוב, אחרי זה. שלוש, שבי פה איתנו, מה שלומך? הנה המיקרופון, בוא, נשמע אותך ונכיר אותך מקרוב. מה שלומך? אנחנו פה בערוץ 20. אתה יכול להוריד, אני לא אינשאר. אנחנו בערוץ 20, אנחנו עושים קצת משאל עם. אנחנו רוצים, מגיעים אל העם כאן משוגע ככה, אבל שואלים אותם באמת, לא דרך מטווחים, לא דרך סקרים. אנחנו רוצים לשמוע במו אוזנינו מה דעתם על ניהול הממשלה במשבר הקורונה. יש לך 5 אופציות, תשמע, זה 5, זה ציונים. 1 זה גרוע מאוד, 2 זה לא טוב, 3 זה בינוני, 4 טוב, 5 טוב מאוד. התחת האמת, הריח כאן לא משהו. טוב, זה הריח הכללי בשוק. בשוק, יש לך ציון לתת לי בינתיים? מה הציון לממשלה? אני אגיד לך מה, אני לא יודעת, אני יהודיה מאמינה, אני עובדת השם. אני לא באתי מהכנסייה, אתה יודעת, גם אני. מסתבר, אה? אז אני מאמינה שאין עוד מלבדות, תכלס. אני אומרת שתשמע, כרגע הניהול הוא לא משהו. הוא לא משהו. אין ספק, יש מקום לשיפור. בינוני. בינוני. 3. אבל אתה יודע, כיוון שאני לא שמה מפתחי על, אתה יודע, על מי שיושב שם בממשלה, אני שמה מפתחי עליו. מאמינה, יהיה בסדר. כן? כן. את לא דואגת. מה יש לי דואג? אבל פרנסה, אנשים אין, מורים שיש מצב קשה. נכון, אין ספק. אבל תשמע, זה לא פשוט. אז לך אני אומר, אולי את תגיד לנו משהו שישפר את המצב. אני אגיד לך משהו מהפכני. קדימה. כולם צריכים, אתה יודע, לשאת עיניים אל השמיים ולצעוק ולעשות איזשהו מעשה שקשור אליו. ואתה יודע, השתנו דברים, כי כל הדברים מסביב, תכלס. זה כמו, אתה יודע, זה סתם השתקפות של... זה לא רציני. האישה לא תבוא משם, האישה זה רק מלמעלה. רק מלמעלה. חבל להשקיע את האנרגיה. תקשיבי, בגלל שאני לא, מברתך לא מגיע מהקיבוץ, אז אני מבין, סתם, זה דוגמה. אז אני דווקא יכול להתחבר לדברים שאת אומרת. אני רוצה שתך שאלה חשובה, ככה נמוך, שישמעו אותך טוב, הנה ככה בדיוק. אוקיי. באופן כללי, מה את עושה בחיים? אני מעצבת. באופן אישי. אומנית, באופן אישי. ויש עבודה עכשיו? האמת שכרגע אני פחות עובדת בתחום הזה, אני עושה דברים אחרים יותר, אבל אני יותר באומנות כרגע, אבל מה, יש אנשים, אני רואה אנשים מסביבי שכן, ש... ואיך הניהול עם, הניהול עם המצב הנגיפי הזה, איך הבריאותית, איך הניהול, נכון, יש פה גם את העניין הבריאותי, שאנשים לא ידבקו. נכון. הם עושים עבודה טובה בזה לדעתך? משתדלים, אבל יש את הקטע הזה של הקונספירציות עכשיו. שמה אומרות? שכל הרשת, לפחות הרשת, כל מיני דברים שאתה מקבל בוואטסאפ, יש כל מיני הודעות שמספרים לנו שמדובר באיזושהי... יש כל מיני, אתה יודע, לא מכיר. והמצאה. שהכל זה קשקוש? אין כלום? יכול להיות שיש משהו. אין כלום, ואת הולכת עם המסכה הזאת פה על הזה? אני הולכת, תשמע. יש קדוש ברוך הוא עם מסכה. חייבת, תשמע, אני חלק מהעם הזה, מה זאת אומרת? חייבים לשמור, הקורונה קיימת. השתדלות, עושים השתדלות. היא קיימת הקורונה, אז חייבים לעשות איזושהי השתדלות. אבל את אומרת, זה לא הסיפור. לא, זה לא הסיפור.
זה הסיפור. מה, אנחנו לא עושים משהו עשינו משהו לא נכון, מה, אנחנו פועלים... קודם כל, בוא נגיד בינינו, כאילו, מה זה ים של שנאת חינם? אתה יודע, סתם תחרות, שנאה, כל מיני דברים כאלה, אתה יודע, שלא... אז כל העולם סובל עכשיו בגללנו? רק אנחנו, אשמים. אנחנו כאילו לא שמרנו, לא דיברנו טוב אחד על השני, שישון הרע, ובגלל זה הגיע הנגיף הממזרי הזה. וואו, חזק. טוב, תשמעי, זה... איפה נחתי בכלל? לא, תשמעי, אני אגיד לך, אני אפתיע אותך, אני כבר מראיין פה הרבה אנשים גם בירושלים, והרבה אנשים חושבים כמוך. כי זה ככה, תכלס. באמת ככה, הם בכלל לא מפנים את האצבע לביבי, אלא לקדוש ברוך הוא. זה ממש ממנו. אז יש את ביבי, אז יש את גנץ, וכל החיים. ישראל כץ. ישראל כץ, אתה יודע. כולם, אתה יודע, יש כל מיני שחקנים בסרט הזה. אבל זה הם לא היו לא הקשור. ממש. אנחנו צריכים להשקיע באמונה, בתפילות, למעלה. זה הקטע, תבין, למה ללכת, למה סחור סחור, מה שנקרא. טוב, אני צריך ציון הממשלה, בכל זאת, כמו שאת הולכת עם זה כהשתדלות, הממשלה זה גם השתדלות של מענקים, של פרנסה, של חוקים. נכון, נכון. אז בוא נדבר על ההשתדלות. שלוש, בינוני. ההשתדלות, אם הם עושים את ההשתדלות שלהם, הם מנסים, אני יודעת, כן, אני מניחה שכן. מניחה שהם מנסים, הם עושים. שאלה שנייה ואחרונה. בבקשה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת נחמד מאוד מימינה, אמר שצריך לחקור את ניגודי העניינים של השופטים בישראל. הוא מוציא הצעת חוק כזאת, את בעד או נגד? שצריך לחקור את ניגודי העניינים של השופטים בישראל. אני אומרת כן, בעד. צריך לחקור. חייבים. אבל אז תגידו שאת פועלת נגד מערכת המשפט וזה ירוס את הדמוקרטיה הישראלית. לא, אבל יש דברים, אתה יודע, כמו שבגלל שאנחנו בתקופה כל כך קריטית, אז אנחנו רואים ש... אז זה הזמן, תעסק עכשיו עם מערכת המשפט? בהחלט. אתה יודע, קוראים כל מיני דברים, מה שנקרא כל אחר הצף, באמת, כל הדברים נפתחים, מתפוצצים. אז גם זה. גם בזה. אז לחקור שופטים. כן? וואו, זה, אתה יודעת, יש כאלה שנורא נבלים מזה, אומרים שזה, הרי אומרים את החיים, המשפט, חילול הקודש, כאילו. זה קודש הקודשים של עם ישראל. אז זהו, שלא. לא? ממש לא. יש קודש הקודשים, יש את הדביר, יש את הקודש, זה באמת. זה לא קודש הקודשים מטעמך, אפשר לחקור כמה שרוצים. כן. זה בסך הכל עוד מערכת בישראל. כן, אין מה לעשות. אומנם זה בזבוז זמן באיזשהו אופן, כאילו עוד משהו ועוד משהו. מה שאמרתי לך, זה העניין. כאילו, כולנו צריכים לשאת את עינינו אליו, להיות חביבים אחד כלפי השני. אז צריך לחקור. טוב, איך נסיים? תאחל איזה ברכה לעם ישראל, את נראה לי בעיינים, אז תן להם איזה ברכה לשיפור המצב. טוב, יאללה. איך ננסח את זה? שיהיה משהו, קדימה. יאללה, שיהיה משיח, גאולה. אהבת חינם! אמן, אמן, אמן. אמן כן יהי רצון. תודה רבה לך מאוד, תודה רבה לכם. אנחנו כבר חוזרים פרסמות, וכבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. אנחנו באנו לעם לשאול אותם בפירוש, לא דרך סקרים, לא דרך מתווכים, לדעת בדיוק מה העם חושב על הממשלה, על התפקוד, על הצעות חוק, על הכל, לשמוע את זה באוזנינו, לקבל ציונים ולעשות בסוף שקלול כללי. בוא נשמע קדימה. הנה אנחנו כאן, שימו לב, בוא נלך אליכם. מה שלומך יקירי? אהלן, שלום. איך אתה, מה שמך? טייסון, איך אתה? אתה בוחר פירות וירקות, נכון? אני לא, עוזר לו. אני, כן, הלך להביא הבן אדם משהו, אני החלפתי אותו. טייסון, אני רוצה לך שאלה, מה דעתך על תפקוד הממשלה במצבר המשבר הקורונה? זה גאון נפש זאת, זה חשבה שזה ילך בקלות והתנפחת הראש שלה, אין כמו שהממשלה הישנה, ומנכ"ל משרד הבריאות של קודם היה יותר טוב, הוא יחמיר, ישמיד, הכל, אבל אחר כך נהיה חולה אחד כל היום, עכשיו תראה, 1,000 חולים. בין 1-5, 1 הכי גרוע, 5 הכי טוב, כמה, איזה ציון אתה נותן לממשלה? מ-1-5 אתה אומר? כן. 0. וואי, עד כדי כך? כן, הממשלה גרועה, בכלל לא מתפקדת, בכלל, אנחנו... מה לעשות? אנחנו הולכים, באמת שאמר, ימותו אלפים, באמת ימותו אלפים. אוי ואבוי, חס ושלום. כן, שעשו סגר מעכשיו. אני לא עובד, ובמיוחד שלא יעבדו כולם. שעשו סגר כמו באוסטרליה, סגר 45 מיליון ראש ממשלת אוסטרליה, 6 שבועות עליהם לא לצאת מהבית. גם פה צריך עכשיו להחזיר את זה איך שהיה, לחולה אחד. מה זה 1,000 חולים כל יום?
מה זה? היה עם הכסף, אנשים לא ירוויחו כסף. מה אתה עושה? כל אחד יוצא מתחת הבלטות, התחיל לאכול. פעם שעברה חודשיים. אף אחד לא מת מרעב, כולם חיו טוב. לא, אתה רואים שיש מצב קשה, אנשים אין להם מה לאכול. מצב קשה, אבל אפשר להסתדר, אפשר להוציא קצת מהכסף, עד שילך, המחלה, מה, אתה רוצה שימותו? קוסח את הכסף. האנשים ימותו? יותר טוב ימותו וישאירו את הכסף? אז שיבזבזו את הכסף עכשיו. טוב, מה איך אתה איסון, איך אתה, אתה בסדר רבה? אני ברוך השם, אני שומר על עצמי וזהו. הכי טוב, אני כל הזמן לא יצא בלילה, עכשיו אני עושה סגר לעצמי, במקרה יצאתי לעשות קניות ואני חוזר לדירה, אני עושה סגר לעצמי, לא נוסע באוטובוס, איפה התקהלויות, אני לא הולך, הכל, אני שומר על עצמי. כל הכבוד, עוד שאלה אחרונה, אתה מכיר את חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'? שמעתי עליו. תשמע, הוא המציא איזה חוק עכשיו, הוא רוצה להציע חוק, הוא כבר הציע שצריך לחקור את ניגודי העניינים של, של השופטים בישראל, לחקור את השופטים בישראל על ניגודי העניינים שלהם, מה דעתך? אני לא מתעניין בזה, אני אגיד לך את האמת, אלה ניסיון להביא לך תשובה על זה, אלה ניסיון. אתה מוכן שיחקרו שופטים? לא, שופטים לא מוכן שיחקרו, למה? שופטים כל הזמנים בסדר, אני לא מוכן שיחקרו אותם. אוקיי, זו תשובה טובה, תודה, טייס טייסון, תודה רבה, תהיה בריא. ביי, כל טוב. יאללה, בוא נלך חברה, עסק וזה, או, יש פה עסק, מה שלומך יקירי? אתה לא, לא, הוא פה בטיול, בוא נלך שם, קדימה, חברים. מה קורה? מה קורה? מה שלומך, גברתי? כולם עסוקים, מה שלומכם? איזה יופי. אני רוצה לדבר איתך שנייה, בוא רגע, בוא רגע, מה אתה רץ? רגע, מה שלומך? יותר טוב מזה לא יכול להיות. למה כזה טוב? המצב אומרים שלא מי יודע מה. מדברים קונספירציות והכל נכון, אבל יש רק בורא אחד בשבת והוא קובע, אנחנו זמן של גאולה, אנשים צריכים להתעודד והכל לטובה. שאלה אחרונה, מה דעתך על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? לא יודע, לא רוצה להביע דעה, הכל בסדר. אתה אומר יש בורא לעולם וזה מה שחשוב, הכל שטויות. בדיוק ככה, אתה יודע את זה. אני יודע את זה, כן, אני יודע את זה. בוא רגע, בוא רגע, צדיק, איפה אתה? מה שלומך? אני לא... מה שלומך, יקירי? אתה גם... אני מכיר אותך! מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? זה החברים שלי מערוץ אחר, כל הערוצים פה, תשמעו, פלא פלאים. גברתי, שאלה קטנה, אני יכול לשאול אותך? אנחנו עושים ציון, אנחנו מחפשים לדעת איך תפקוד הממשלה במשבר הקורונה, מ-1 עד 5. על הפנים. כאילו, הכי נמוך שאפשר. הכי נמוך שאפשר. אתה יכול רק לנמק את התשובה? כי ניפחו את זה מעבר לכל שיעור, זה רק מסוכן לאנשים בסיכון לא לסגור את כל המדינה, ואף אחד לא הקשיב למומחים, אני עוסקת ברפואה, אף אחד לא הקשיב למומחים שאמרו ש... שזה רק לאנשים בסיכון, והקשיבו לאנשים, נתנו פחד לנהל במקום להיגיון ולאנשי מדע לנהל את המשבר, וזה בכל העולם, לא רק בארץ. ולכן את חושבת שסתם סגרו פה וזה כמו שפעת? זה כמו שפעת, זה אפילו פחות גרוע משפעת, אני עוסקת בזה, רק לאנשים בסיכון זה מסוכן, לאנשים מבוגרים ואנשים עם מחלות רקע. את כאילו, את בדעה של פרופסור יורם לס. יורם לס, בהחלט, ויורם ויש עוד הרבה, יש גם את הפרס נובל, פרופסור יויץ, שהוא פרס נובל לכימיה, ועוד הרבה אחרים, שטענו שאין מה... אני רואה אנשים מתים גם בעולם, אז סתם אני חולם את זה? יש גם הטעיה של תקשורת, יש גם, אומרים שגם קיימים דיווחים שווא, גם בארצות הברית, שלא הכל אמת. ומי שבאמת קרה לו משהו זה בדרך כלל אנשים עם מחלות רקע, ואני אומרת את זה מתוך זה שאני בעצמי עוסקת ברפואה. דעתך היה צריך פשוט להמשיך כרגיל את החיים ולא לעשות כלום? בוודאי, בוודאי. לא רק זה, אנשים צריכים לפתח מערכת חיסון, לקחת ויטמין C, זה לא אמרו בתקשורת שחשוב לקחת ויטמין C, ולפתח נוגדנים, שאנשים יוכלו לפתח נוגדנים ולהתמודד עם זה, כי זה משהו שיתבוא מוטציה בחורף הבא, זה וירוס RNA נקרא, וזה עובר מוטציה, וכשתבוא מוטציה, אז יהיה הרבה יותר אלים, ואף אחד לא עושה שום דבר נגד זה. את הולכת עם מסכה רק בגלל החוק, נכון? לא היית הולכת עם מסכה ככה. לא, זה לא עוזר כלום. זה לא עוזר, נכון? זה הכל הטיות מאלף עטף. הטיות מאלף עטף, יש מומחים בארצות הברית ובכל העולם, ולא מקשיבים, אנשים מפחדים גם לדבר, כי יש איזה סוג של איזה הפחדה שזה בא מהמרכז הבריאות העולמי בארצות הברית, וזה יורד דרך כל המדינות. כל העולם מתנהל לא נכון. כל העולם מתנהל על ידי פחד ולא על ידי common sense של המומחים הגדולים שאומרים, ואף אחד לא מקשיב להם, ואחרים גם מפחדים לדבר. אז בעצם לקחת את המבוגרים, לשים אותם באיזה סגר בבית, רק אותם לשמור את בעלי מחלות הרקע, ואת השאר להוציא החוצה כרגיל. להוציא החוצה, לנשום אוויר, לפתח נוגדנים, לקחת ויטמין C 1500 מיליגרם ביום, והכל בסדר. תשמעי, הבאת פה משהו מכל אנשים שאף אחד לא אמר לנו. למה את עוסקת? אני עוסקת ברפואה משלימה ואני כתבתי בעצמי מאמרים, אני מתמחות גם אנטומית, אורתופדית, כתבתי מאמרים בנושא גם. ואת לא מפחדת להגיד את דעתך המאוד שונה? לא מפחדת, כתבתי את זה, למה אני צריכה, אם אנחנו נחיה בפחד, אז מה אנחנו עושים פה? אתה מבין, אתה רואה, אתה שואל את השאלה
שתשאל את עצמך למה שאלת את השאלה. כי אני אלך פעם אחת, הרענתי עוד מישהו שאמר את אותם דברים, ומאוד כסו עליו שהבאת אותו לאולפן. כי אז תשאל את עצמך איך הגענו למקום כזה שרופאים בארצות הברית מפחדים לדבר, ופה אנשים מפחדים לדבר, מה הולך פה? איזה הונאה עומדת מתחת לדבר הזה, שזה כולה וירוס, שאומנם הוא הונדס קצת במעבדה בבואן, נכון, אז הוא קצת, אבל הוא לא יותר, שפעת יותר חמורה ממנו, ומשפעת באיטליה מתו 25,000 בשנה שעברה. מישהו סגר את המדינה? בארצות הברית 65,000, מישהו סגר את המדינה? מתחת לזה יושבת הונאה, וצריך להוציא את זה לאור בכל העולם. יש פה איזה מישהו שלא רוצה שזה ידעו את זה? מה, נוח להם הדבר הזה? בארצות הברית, זה בא ממרכז הבריאות הלאומי, WHO בארצות הברית, והשליטים הקשיבו לזה, כי זה אינטרס, זה אינטרס לשלוט בשלטון ושליטה על אנשים, להפעיל פחד. תקשיבו רבותיי, אנחנו עשינו מין איזה שקלול מהיר כזה, והגענו למסקנה שמכל מה שקיבלנו, פעם אחת שלוש, פעם אחת ארבע, אבל הרבה אחד ושתיים, הסיפור הזה שהממשלה קיבלה בעצם ציון שטיפה גבוה מעל שתיים, זאת אומרת, לא טוב. לדעת, אם אני משקלל את כל התוצאות שקיבלנו כאן, לפי בשוק הקרמל, למי שריאנתי, שזה המדגם שלנו, אנחנו המנו גבע לכאורה הרגעי, אז לפי המשאל שלי, השוק חושב שבסך הכל, בגלל הצו הכלכלי, זה דגש על המצב הכלכלי, הממשלה לא מתנהגת מספיק טוב. לא טוב, זה הציון. שתיים, אולי קצת יותר מלא טוב, אבל זה הסיפור של הממשלה, שכרגע לא מצליחה להשתלט לגמרי על הנגיף. אני מקווה שהממשלה תשתפר, ואנחנו נצליח להגיע גם לשלוש ולארבע, והציונים יבואו לטובים יותר, והנגיף ירד, והכסף יעלה, והפרנסה תשתפר, ואז אני בטוח שזה יגיע גם לטוב. כרגע אנחנו בלא טוב. אז זה בינתיים המסקנות שלי, מקווה שנהנתם, מחר נהיה פה כנראה שוב, אני מקווה בלי נדר, שאו שלום וברכה, להתראות, ביי ביי.